למעלה מ-300,000 איש הגיעו מכל הגוונים והפלגים, מהזברות שנטור הכרת ועד כיפות סרוגות, מאנשי היישוב הישן לצד אנשי היישוב החדש, ספרדים, אשכנזים, כולם נתנו כבוד אחרון לרב אוירבך. כשאני שמעתי וכשאני ראיתי קצת מהעוצמה של ההלוויה, חשבתי לעצמי, אילו סבא היה קם כעת, מה הוא היה אומר? בשביל מה באתם? מי הזמין אתכם? מה קרה? אני סך הכל יהודי טוב שנפטר ולא יותר מזה. מה כל הסיפור? הרב שלמה זמן נולד בשכונת שערי חסד בירושלים בשנת 1910. האגדות מספרות שהוא היה התינוק הראשון שנולד בשכונה, שסביב הרב פרוש הקים אותה. שלו אבא שלו קראו הרב חיים יהודה לייב אוירבך, ראש ישיבת המקובלים שער השמיים, ואימא שלו קראו לה ציוויה, היא בת של מייסד שכונת שערי חסד והרבה שכונות בירושלים שמחוץ לחומות. הוא הגיע שנים רבות קודם לארץ, הגיעו מתלמידי הבעל שם טוב. המרא דאתרא, רב השכונה של שערי חסד, היה הרב חרל"פ. וכידוע, הרב חרל"פ היה תלמיד חבר של הרב קוק. את הילד הרב שלמה זמן אוירבך ודאי הקסימה ומאוד הייתה משפיעה הדמות של הרב חרל"פ. כבר כילד מדובר בבן אדם שהיה חרוץ מאוד. יושב שעות על כבי שעות, ימים ולילות, שוקד על תלמודו מתוך עוני. המשפחה הייתה משפחה מעוטת יכולת. לא אחת, כך הוא סיפר בעצמו. הוא היה חוזר הביתה בשעות כאלה ואחרות, ולא היה פרוסת לחם לאכול. אז הוא פשוט היה חוזר ולומד. ניצול הזמן שלו היה הדבר הבולט לכל החיים שלו. הוא אהב ללמוד, אבל ביטול זמן הוא לא אהב. הוא היה מכבד כל אדם באשר הוא, אם הבן אדם לא מבטל את זמנו. ואיפה האבא, רב חיים יהודה לייב, אוירבך זצ"ל, לאיפה הוא שולח אותו? למוסד החשוב והנכבד, עץ חיים. מי נמצא בראש ישיבת עץ חיים? מי ראש הישיבה? רבי שלמה זלמן מלצר זצ"ל. רבי שלמה זלמן מלצר קרוב גם כן אחרי הרב קוק. זה מקום אחד שבו גדלים, ופה לא משנה צבע הכיפה וסוג הכיפה וגודל הכיפה וכן הלאה וכן הלאה, שם גדלים. מעניין שלמרות שהרב שלמה זלמן נולד למשפחה חסידית, הוא לא מתנהג כחסיד. זאת אומרת, לימוד התורה שלו הוא לימוד הלכתי, ש"ס ופוסקים. הוא לא מתעסק בחסידות, הוא לא מתעסק בקבלה, הוא לא מתעסק אפילו בהגות שקשורה לפרשת שבוע. אין מטאפיזיקה בכתבים שלו, אין רעיונות מיסטיים בכתבים שלו. הלכה, ש"ס, פוסקים. בתפרש צדק, שזה 1920, הוא התחתן. 9 שנים מחייו הוא עוד היה תחת שלטון הטורקים, תחת מלחמת העולם הראשונה. אחר כך הוא ראה את השלטון של המנדט, ואחר כך הוא ראה את מדינת ישראל, ובעצם הוא חי בשלוש תקופות, שבעצם כל תקופה זו תקופה בפני עצמה. הרב שלמה זלמן אוירבך פרץ לתודעה היהודית, דתית, רבנית, למדנית, והוא בן 25. כשהוא הוציא את הספר, מעורר אש. בבית שהוא נולד לא היה לו חשמל, והם שאבו מים מבור, היה תאורה ברחובות, לא היה שום דבר. לאט לאט, כאשר האנגלים הגיעו לארץ, הם התחילו להכניס חשמל. כאשר התחילו אנשים להכניס את החשמל הביתה, התחיל להתעורר בירושלים שאלה, מה זה הדבר הזה? עולם התורה לא היה סגור על זה, היו כל מיני השערות כאלה ואחרות, ועשה רושם שבאמת לא מבינים את העניין לעומק. שאלת השימוש בחשמל בשבת נובעת מכך שיש למתת מלאכות שנאסרו בשבת, דאורייתא, ויש להם נגזרות שנקראות תולדות, שגם הן אסורות דאורייתא, ויש נגזרות נוספות שאסורות דרבנן. כשעם ישראל יצא ממצרים והיה במדבר, הוא בנה את המשכן, שזה היה מהדורה קודמת של בית המקדש, שם עשו כל מיני מלאכות, כותב, בונה, סותר, גוזז, צובע, קוצר, מאמר, דש. בבית המקדש עשו אותם, זה סימן למלאכה, והמלאכה הזאת אסורה להיעשות בשבת. הוא בעצמו סיפר, ומדובר ב-1935, שאימו הייתה כבדת שמיעה,
והיא הייתה צריכה להשתמש ולהסתייע במכשיר שמיעה. ואז נשאלה השאלה, האם מותר להשתמש במכשיר הזה בשבת? בחור צעיר, בשנות ה-20 הראשונות לחייו, יורד לעומקה של ההלכה, חוקר את נושא החשמל עד כמה שידו משגת, ומוציא ספר, והוא בן 25, עם הסכמות בין היתר של הרב קוק. האם הדלקת החשמל בשבת אסורה? ואם היא אסורה, למה היא אסורה? אחת האמירות המשמעותיות בנושא הזה הייתה של החזון איש, שדיבר על מלאכת בונה, שסגירת מעגל חשמלי נקראת בונה. והרב אויבך נכנס לנושא הזה, והוא לא קיבל את העמדה של החזון איש שמדובר במלאכת בונה. הרב שלום זלמן אויבך אפילו נסע לבני ברק של אז, כדי לברר וללבן את דברי החזון איש, ואפילו גם התכתב עם החזון איש בנושא הזה, ובסופו של דבר הוא הלך בכיוון אחר. זה פסקי הלכה שהסבא כתב אותם בנוגע להפעלת מכונות, להפעלת מכשירים. דין מבהיר או מגביר את אש החשמל בשבת. בעיקר דין הדלקת החשמל בשבת, כפי ששמעתי עד כה, יש שלוש טעמים לומר שהמדליק אינו נחשב ממש כמבהיר אש. אולם לעניות דעתי, שלושתם אינם עומדים כלל בפני הביקורת, ועד כמה שידי יד קעה מגרעת, אבהר בעזרת השם שקרוב הדבר לוודאי שהמדליק אור החשמל בשבת חשיב לדעת הרמב״ם כמבעיר אש בשבת. רוב המוחלט של עולם התורה פוסק להלכה ולמעשה את הגישה של רב שלמה זלמן אויבך. זאת אומרת, הוא יודע לחלק מתי יש מקרים שבהם שימוש במכשיר חשמלי בשבת יהיה איסור מן התורה. לפעמים הוא יהיה איסור מדרבנן. ויש הרבה נפקמינות, מתי מותר לעשות את זה, מתי מותר דבר אחר, או מתי אסור. וזה מה שמשמש גם הרבה בתי חולים. בנו בירושלים את מלון אילטון ליד הכנסת, ושם היה בניין גבוה מאוד, הבניין הראשון בירושלים שבנו מעלית. ושם המעלית החיצונית של העובדים, הייתה מעלית כתומה כזאת, עולה ויורדת מלמעלה עד למטה. סיפר לי סבא שהוא ישב שעות מול המעלית בצהרי היום, וראה עולים ויורדים, עולים ויורדים. הוא רוצה לראות ההשפעה של הבן אדם שעולה למעלית, הוא משפיע על הכובד, אז בעצם צריכת החשמל מתגברת. אז המציאו רעיון שבעצם המעלית עולה ויורדת בהתאם למקסימום קיבולת שהיא יכולה. צריך לזכור שהרב אויבך לא למד פיזיקה, לא רק לא באוניברסיטה, גם לא בתיכון. זאת אומרת, אין לו השכלה פורמלית, לא בטכנולוגיה ובכלל לא במדעי החול. אבל הוא היה אדם מאוד סקרן ומאוד מוכשר. הכל מנקודת המוצא. אני למדתי את המדע, אני עוד מכיר את ההלכה, אני מבצע סינתזה, השיח ההלכתי שלי הוא משתי הקטגוריות הללו, ולכן אני יודע שההלכה שלי היא ההלכה הנכונה. היום, במונחים של 2017, כשיש כבר את מכון צומת, ויש הרבה מאוד רבנים, תלמידים שלו, כמו הרב מרדכי אלפרין, שהקים מכון שלם לרפואה על פי ההלכה, על פי הספרים של הרב אויבך, ומעורי האש, יש לו מקום של כבוד במכונים האלה שמתעסקים ברפואה והלכה, הלכה ורפואה. וזאת הייתה הגדולה של הרב אויבך, שהוא לא קרא לזה שמש ומים, או ירח וכוכבים, אלא הוא אמר, אנחנו נעשה ביחד הלכה ומודרנה, יגור בכפיפה אחת, וזו גדולתו. ואפשר להגיד שמגיל 24, כשהספר יצא לאור, שסבא שדרג את עצמו, והציבור שדרג אותו, והבינו שפה גדל משהו אחר לגמרי, חמה אחרת לגמרי. אדם שבפירוש אדיו לגדולות, וגדול באמת, שהוא יהיה אמור להיות אחד מגדולי הרבנים של הדורות הבאים. שרב אויבך, ואגב, גם הרב אליושיב, זכר צדיק לברכה, כאשר שניהם אמרו הרב, סתם הרב זה הרב קוק. הרב הראשון שכתב הסכמה לספרו הראשון של הרב אויבך, מאורי האש, היה הרב קוק. אני אגב זוכר במו אוזניי את הרב שלום זלמן אויבך זצ"ל מספר שהוא כילד, יחד עם בנו של רבי אריה לוין זצ"ל, הם היו מתגנבים לסעודה השלישית המפורסמת של הרב קוק בבית הרב, הוא אומר, היינו שם נמצאים לי ככה ליד החלון, הוא אומר, לא הבנו כלום, אבל ראינו שיש שם קדושה. קדושה ראינו שם. ונוסיף לכך, שמסדר הקידושין של הרב שלמה זלמן אויבך זצ"ל, היה הרב קוק. סיפורים מספרים, כשהוא דיבר על הרב קוק, הוא היה עובר לעמידה. היה אומר, אעמוד מפני כבודה של תורה. וכשמישהו העז להגיד מילה רעה נגד הרב קוק בפניו,
הוא הפסיק לדבר איתו עד שהוא לא התנצל. זאת אומרת, מדובר פה בבן אדם שידע לזהות גם את הגדולים בדורות שלפניו. אני מחזיק בעצם את השקית שיש שם את המכתב המקורי של הרב קוק. ההסכמה לספר מאורי אש זה ההסכמה שניתנה חצי שנה לפני פטירתו של הרב קוק. כשהרב קוק כתב לו את ההסכמה הזאת, סבא היה בן 25. והוא כתב עליו, איש מהיר במלאכתו, מלאכת שמיים, וברוחו פי שניים, לוחם במלחמתה של תורה. כעת את זה הוא התפיס, אבל כאן, איל בעל קרניים. בעצם הוא כתב לו תואר שהוא גם איל, שהוא צעיר, אבל כבר יש לו קרניים. אז את הקטע הזה הוא סבא מחק. בעצם הוא העמיד אותו בגדלות שלו. אז גם אם כתבו עליו איזשהו תואר שהוא יחס שזה יותר מדי, אז הוא פשוט לא התפיס את המכתב כמו שהוא. היבול הספרותי של הרב שלמה זלמן אוירבך לא עוצר במאורי אש. יש סדרת ספרים במצוות שתלויות בארץ, בתרומות ומעשרות, בשנת שמיטה, בסדרת ספרים שוטים שהוא בהם עונה לאנשים, או מאמרים תורניים שהוא כותב. אבל מעבר ליבול הספרותי שלו, מדובר בבן אדם מאוד מיוחד, כי על הגב שלו יצאו לא מעט ספרים הלכתיים אחרים. המפורסם מכולם זה שמירת שבת כהלכתה. הספר הזה חובר על ידי התלמיד של הרב שקראו לו הרב נויבירט. בעצם העוצמה של הספר הזה שהודפס מאז ועד היום ביותר ממיליון עותקים, שנמצא בעצם כמעט בכל בית של יהודי שומר תורה ומצוות, זה ספר שהוא מדריך אותו איך לנהוג בכל שבת. כל עמוד יש כמה וכמה פסקים שמובא בשמו. שמעתי, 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 שמעתי מהגרשה אז. ומכאן אפשר לומר, המעמד הגדול שלו, שלא רק תלמידי חכמים ידעו להכיר את המעמד שלו, אלא גם כל אדם בבית. הרב אוירבך היה המגדלור ההלכתי שעל בסיסו אנשים הלכו, לאורו הלכו אנשים. אם מותר, אסור, זה הרב אוירבך. ואולי מפתיע, יש גם ספרים שקשורים לצבא. ספר שנקרא הצבא כהלכה של הרב יצחק קאופמן, מבוסס על הרב שלמה זלמן אוירבך. ומעניין לראות רב חרדי משערי חסד בירושלים פוסק לחיילים בצבא פסיקות הלכתיות מקלות הרבה פעמים יותר מהרבנות הצבאית הראשית לישראל. זה להתחדש ממה אשר היא עשתה. היו זוטר, אני התחיל להבין שהתורה היא האור. זה החידוש. הרב שלמה זלמן אוירבך היה ענק וענב. מדובר ברב מאוד מיוחד שבלי פוזה, בלי מזכירים ובלי עוזרים ובלי משמשים בקודש ובלי שעות קבלת קהל. כל אדם יכול לנקוש על דלתו, הוא היה פותח את הדלת, מכניס אותך לחדר, יושבים לשיחה. יש 48 קריטריונים שאדם, בשביל להיות אדם גדול בתורה, צריך שיהיה לו אותם. המכיר את מקומו, השמח בחלקו, אינו מחזיק טובה לעצמו, אוהב את המקום, אוהב את הבריאות, אוהב את הצדקות, אוהב את המישרים, אוהב את התוכחות, מתרחק מן הכבוד, נושא בעול עם חברו. סבא היה לו את כל 48 מעלות האלה. השילוב של מידות ותורה וחוכמה וידע והבנה, הכל בא כאחד. שום דבר לא בא על חשבון השני. מה שמאפיין אותו, וזה גם אחת הכותרות של הספרים שנכתבו עליו, התורה המשמחת. מאור הפנים שלו. תמיד הרב שלמה זלמן ייזכר מחייך. חוכמת אדם תאיר פניו, אמר כבר שלמה המלך במשלי, ולכן אנשים גם לא יראו מלהתקרב אליו. ולשאול אותו שאלות, והוא היה נגיש. 46 שנה,
כל מה שהוא עשה זה העמיד תלמידים הרבה. כך כתוב גם בצוואה שלו, על המצבה שלו. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שהוא סירב לכל התופינים ולכל המשרות הבחירות שהציעו לו, לרבות הצעה של הרב הראשי, הרב הרצוג, להתמנות להיות רב ראשי של ירושלים. הוא אמר, לא, אני מקדיש את עצמי אך ורק לעולם ההלכה. אולי צריך להיות רב ראשי. מה זה היה מוסיף הטייטל הזה של הרב הראשי לישראל? אני לא בא לשפוט את הדבר אם זה נכון או לא נכון, אבל אני יכול להבין סברה כזאת, חשיבה כזאת, שאומרת שאני ממצא את המחויבות שלי לפסיקת הלכה ולמעורבות ציבורית במה שאני עושה כיום. וההליכה לכיוון אחר היא במקרה הטוב מיותרת, ובמקרה הפחות טוב אולי אפילו מזיקה. הפוליטיקה הייתה זרה לו. הוא הרב היחיד שאמר לרב אליעזר שח ב-88 כשהוקמה דגל התורה, אני לא בעסק הפוליטי, לא רוצה להתערבב. זה ילכלך לי את החליפה, גם מטאפורית וגם אמיתית. זה מבית ציפתנו ופוסקי הדור, רב שלמה זלמן אוירבך שליט. לפעמים אנחנו טועים לחשוב שענווה פירושה חולשה, אולי חוסר עמוד שדרה, לוותר על הדעה שלי, ולא היא. ענווה זה אומר שאדם יודע בדיוק מי הוא. אבל לא יותר, וגם לא פחות. הוא יודע מי הוא, ולכן הוא יודע לעמוד על שלו. הרב שלמה זלמן היה ענב שבאדם, אבל הוא ידע מה הוא שווה, הוא ידע את השיח ההלכתי שלו, הוא ידע את כוחו, ולכן עם כל הענבה, והייתה לו המון ענבה, הוא יכול היה לעמוד על דעתו ולומר, זאת ההלכה. למרות שהוא היה סך הכל בכפר הקטן של שער החסד, שבתוך ירושלים, אין אדם בעולם היהודי התורני שלא יודע את שמו, לא יודע מי הוא, לא יודע עליו. מהכוך הקטן שבשערי חסד יצא אורה ותורה לגלובוס כולו. ישיבת כל תורה היא אחת משלוש הישיבות הליטאיות הגדולות ביותר מאז השואה, אחרי פונוביץ' בבני ברק, חברון בירושלים, זאת ישיבת כל תורה. ישיבת כל תורה נוסדה על ידי הרבנים קונשטט ושלזינגר כיוצאי גרמניה, באסכולה תורה עם דרך ארץ. הישיבה הזאת הייתה פורצת דרך, בעיקר סגנון הנערים, ששם לא היו חייבים לבוא בלבוש התקני של כל בחור ישיבה היום לובש. והשינוי הכי גדול היה שזו הישיבה הראשונה שלימדו בשפה העברית. המטרה הייתה, בגלל שאנחנו הגענו לארץ ישראל וכאן השפה שמדברים זה עברית, אז אנחנו לא נהיה ניבדל מהחברה, אנחנו נגדל תלמידים שיוכלו להיות עם החברה. הם מוכנים גם לקבל את כולם. באמת, אתה ראית שם במרוצת השנים אנשים מהציונות הדתית, אנשים ספרדים ואשכנזים, חסידים וליטאים, כולם יכלו להתקבל לכל תורה. מה שחשוב זה נושא של מידות, כי מידות דרך ארץ קדמה לתורה. איך מגיע הירושלמר הזה לישיבת כל תורה של תורה עם דרך ארץ? אז הסיפור אומר ששמעו על עילוי גדול, עילוי, שרצו לראות אם מתאים או לא מתאים, והזמינו אותו לתת שיעור. אחד הרבנים המשמעותיים בישיבה היה הרב יונה מרצבך זצ"ל, ובמהלך השיעור הרב יונה מרצבך שאל שאלה. והרב אורבך אמר, אני לא יודע מה התשובה. לא יודע. ובזה הסתיים העניין. ולכן בחרו אותו. זה גם גדלות של השיעור, אבל גם ענווה שאומרת, אני באתי להגיד את האמת.
המאפיין הכי משמעותי של כל תורה זה שאתה לא חייב להיות עילוי בתורה, מספיק שאתה תהיה סיני ולא רק עוקר הרים, או עוקר הרים ולא רק סיני. הרב אוירבך האמין בסיני, הוא האמין בבקיאות ופחות בעוקר הרים, כי ישיבת כל תורה אפשרה להרבה מאוד אנשים להיות גדולים בתורה מצד אחד, אבל לא הגיגנים, לא אנשים שמחפשים רק את ההתפלפלות הצרופה, כמו שהרבה מאוד ניתאים אחרים. הרב אוירבך היה בעד ההלכה הצרופה, ההלכה שאומרת לאדם הפשוט, לבעלי הבתים, מותר, אסור, כשר, טרף. במובן הזה, ישיבת כל תורה הייתה ישיבה שהרבה מאוד קהלים התחברו אליה. והוא ראש ישיבה לכל דבר ועניין. זאת אומרת, זה למידה ישיבתית, רגילה, בדרך הליטאית המסורתית, אבל, ואני אומר את זה על עצמי, אני שכאמור למדתי שם שנתיים בישיבה קטנה. א', כאמור, ראש הישיבה היה בוחן אותנו על ארבעה דפים פעם בחודש. ב', ראש הישיבה היה בוחן אותנו במשנה ברורה פעם במספר חודשים. שזה דבר מאוד מיוחד. משנה ברורה זה ספר הלכתי, פסיקתי, שהוא של שורה תחתונה בהלכה. לא של הלמדנות והשקלא וטריא והמסע ומתן התלמודי עם ראשונים ואחרונים, אלא משנה ברורה זה פסיקת הלכה. שבדרך כלל כמובן לומדים גם את הדבר הזה בישיבות, אבל בדרך כלל או בגילאים אחרים, או שלומדים את זה בצורה אחרת, ובוודאי ובוודאי שראש הישיבה לא מורה בדבר הזה. אני אומר שהרב שלמה זלמן כתב הרבה ספרים, אבל הוא כתב הרבה יותר אנשים. כל מי שהוא נגע בו, יש לו הרבה יותר מנדבך בבניין האישיות שהוא. ולכן שם הוא יכול היה ליצור ולכתוב אנשים רבים. הרב שלמה זלמן תמיד סירב לקבל תארים. תמיד שפנו אליו, והרב, הגאון, הצדיק, הוא היה קם והולך. אל תדבר איתי ככה, אני לא אוהב את הדברים הללו, זה לא אני. אבל על המצבה שלו, הוא הסכים שיכתבו, העמיד תלמידים הרבה. העמיד וכתב אנשים. תמיד אומרים, כל הרודף אחר הכבוד, והכבוד בורח ממנו. וכל מי שבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. אצל סבא ראינו את זה, שברגע שהוא נפטר, והוא לא יכול היה להתנגד לכבוד שנותנים לו, ולא יכול היה לצעוק מדוע מכתירים אותו לכל מיני תוארי כבוד שהוא לא אהב אותם, באותו רגע ראית שנפרץ הפרץ. במונחים של 1995, הסתלקותו של הרב אוירבך, לא הייתה הלוויה כזאת גדולה בירושלים מאז פטירתו של החזון איש, אם תרצה. למעלה מ-300,000 איש הגיעו מכל הגוונים והפלגים, מהזברות שנטורי קרתא ועד כיפות סרוגות, מאנשי היישוב הישן לצד אנשי היישוב החדש, ספרדים, אשכנזים, כולם נתנו כבוד אחרון לרב אוירבך, כולל אגב ברי פלוקטה שלו, לרבות אנשים שלא הסכימו איתו ועם משנתו הלכתית. וזה היה בעצם השתקפות של חייו. זאת אומרת, מי שמחובר בחייו ומשפיע מאוד על אנשים רבים מכל קצווי הקשת, שחלקם דרך אגב גם לא הכירו אותו, אלא קיבלו את החיבורים שנכתבו סביבו, אני חושב שהדבר האחרון שהפתיע בלוויה שלו היה הכמות. כשאני שמעתי וכשאני ראיתי קצת מהעוצמה של ההלוויה, חשבתי לעצמי, אילו סבא היה קם כעת, מה הוא היה אומר? בשביל מה באתם? מי הזמין אתכם? מה קרה? אני סך הכל יהודי טוב שנפטר ולא יותר מזה. מה כל הסיפור? הרב שלמה זלמן אוירבך הוא מהרבנים שיזכרו לנצח. כי הוא היה מראשי המדברים בכל מה שקשור לחשמל, לטכנולוגיה, לאתיקה רפואית הלכתית, ולכן הוא היה ממתווה הדרך. כשאני הייתי קטן, זכיתי בטיסה בשמי ירושלים.
הסבא הגדול הזה חי והתרגש איתי כאילו היה אחי, בן גילי. אני זוכר שסבא אמר לי, כשאתה תגיד לי בדיוק באיזה שעה, ואני וסבתא נעמוד במרפסת, ואתה תראה שאנחנו עושים לך שלום מלמטה. הוא בטוח עמד שם באותו זמן שהוא היה, אבל אני עד היום, גם אם הוא לא היה השלום, אני עד היום רואה את השלום שהוא עושה לי עם היד כביכול. אז אתה מבין איזה סוג סבא זה מדובר. סבא שעם ישראל עומדים אצלו בתור, אבל כשהנכד שלו מתרגש, שהוא טס במטוס, הוא מתרגש איתו ביחד. הסתלקותו של הרב אורבך בהחלט מסמלת תום של עידן, תום של עידן של רב קריזמטי שקובע גבולות גזרה מאוד ברורים, שמאחד סביבו פלגים וזרמים למאות אלפים, למרות שהוא היה רק הלכתי וכמעט ללא סממנים פוליטיים, כולם אישרו קו אחריו. אדם בסדר גודל כל כך גדול, שכל כל השנים שעמדתי לידו, הרגשתי שאני עומד ליד איזה עמוד ענן ענק. ככל שהוא יותר גדול, אני יותר קטן. קשה לי להגדיר ולתת לך את לשים את הנקודה ולהגיד, אני מתגעגע לדבר הזה וזה. אני מתגעגע לכל מה שהוא מסמל. הספרות התורנית שהשאיר אחריו הרב אורבך היא נצחית. אין ספק שהיא תישאר על המדף לתמיד. ותמיד יעשו בשימוש. אני חושב שבכל זאת, גם הסיפור עליו הוא מאוד משמעותי. זאת אומרת, הוא דמות שימשיכו לספר עליה הרבה מאוד. זו דמות מכוננת שעוד ידובר אחריה.